זה מביך לצלם סרטון וידאו. אני פעם הייתי הרבה יותר גבוה, הרבה יותר צעיר, הרבה פחות קילוגרמים. וזה לא משנה שאומרים לי, תשמע, אתה מהמם, אתה מדהים איך שאתה מעביר. אני רוצה להגיד להם, לא, השיער הזה היה יותר שחור פעם, זה הרבה יותר טוב. וככה, כל פעם שאני בא לצלם סרטון וידאו, אני מלא ביקורת עצמית על איך שאני נראה. ועל זה בדיוק אנחנו הולכים לעבוד באתגר הוידאו הסוכתי הראשון. לחצות את המחסום הזה, לדלג מעליו, עם כל מיני תרגלים שהם כמו, בעצם אני לא אגיד לכם, זאת תהיה הפתעה. אבל אנחנו נחצה את זה עם הרבה אהבה עצמית והרבה הומור. ואז נוכל לצלם סרטונים ככה, בקלות. ובהמשך, באתגר הוידאו הסוכתי השני, נלמד לספר סיפורים בדקה. מי שמעניין אותו, שיכתוב לי. אבל פעם היה לי אף הרבה יותר קצר. אני לא מבין את זה.